אני בדייט ואני מתחיל להרגיש שמשהו לא בסדר, אני לא עצמי, אני מדבר יותר מדי, אצלי זה שתנטייה להראות כמה אני מנחה מהמם, פילוסופי, שרוח, אז זה הכל בפחד שאני לא מספיק אטרקטיבי, כי כשאני מרגיש אטרקטיבי אני רק מדבר נונסנס. אז ברור לי שאני עכשיו במקום של מנסה לרצות, מנסה להיות מישהו אחר, מנסה להביא משהו. אז קודם כל, וואו, בוא נשים לב. וואו. עכשיו בוא נראה. מה אפשר לעשות? איך לצרות במחשבות? אולי להביא איזה מחשבות שעוזרות לי? אולי לשנות משהו בתנוחת הגוף? רגע. כמו שאנחנו עושים מדיטציה, יותר רחב, יותר גדול, יותר לוקח מרחב. לא מוגזם, אבל לוקח מקום להיות. זה כבר משנה משהו בפוזיציה, בנשימה. אולי משתה? וואו. מזמן לא הייתי בדייט שהתרגשתי כל כך, כן? היה פגיע, מאפשר לה, מתקשר את עצמי. ואולי עושה משהו. למשל, אני תמיד ממליץ, לאחר לשירותים, הולכי לשירותים, שטפו פנים. תרגישו את המקום. תחזרו רגע לגוף, לנוכחות. איבדנו את עצמנו. אנחנו לא עצמנו. ומתוך המקום הזה, כמה נשימות. לחזור חזרה ולהביא משהו יותר מעצמנו ולתקשר את המקום הזה. אנחנו נלמד את הכלים איך להיות יותר עצמי. אותו דבר אנחנו נלמד גם ברמת הצ'אט אפילו. כמה אנחנו שבלונים, כמה אנחנו לא מעזים להיות מעזים, להיות מי שאנחנו. כבר ברמה הזאת, ואז אנחנו אומרים משעמם, משעמם לי בצ'אטים האלה, איזה שעמום, הכל אותו דבר. מי אחראי? ההוא? ההיא? או אני אחראי שזה אותו דבר? אני לא מביא את עצמי, למה אני לא מביא את עצמי? כי אני מפחד שאני אקבל דחייה על מי שאני. אז אנחנו נלמד, נדבר גם על הדברים, נדבר על זה גם איך אני מופיע בכלל בעולם. האם אני מחייך לאנשים? אני מחייכת לאנשים. אז הרבה פעמים הסיבה שאנחנו לא מחייכים היא כי אם נחייך למי שאני רוצה, אז הוא יגלה שאני רוצה ונידי ואני אצא לו משהו, אני מעדיף להיות קול, לכאורה. ואם אני חייך למישהו שאני קצת פחות רוצה, אולי יפלוש אליי. אז אני לא סומך על עצמי, ולכן אני לא מאפשר לעצמי להיות. אין לי זכות להיות. בעצם אין לי זכות להיות, אני הרבה מדבר על אנשים על הזכות להיות. אז אנחנו נעבוד על כל הדברים האלה, ניתן כלים פרקטיים.